ואעסוק בכמה נקודות שבהן לא עסקתי בפעמים הקודמות שדיברתי על אבשלום פיינברג ועל נילי. א', אולי מילה אחת, למה אני פה בכלל? אני פה משום שכשהתעוררה היוזמה של חברת הכנסת תמר אשל, היא פנתה אליי כשהייתי יושב ראש המרכז למורשת המודיעין, והיא ביקשה ממני לדבר באירוע של העתקת האנדרטה לזכרו של אבשלום פיינברג, שהיה לא רחוק מחדרה, ושבגלל צוק העיתים של המאה ה-21 היה צריך להרחיב שם כביש, והעתיקו את האנדרטה למקום אחר ליד תחנת הכוח של חדרה, דרומית לתחנה, והיא חשבה שנכון שמי שיושב ראש המרכז למורשת המודיעין יאמר דברים בנושא וייצג כאילו את המורשת, כיוון שהמורשת זה אחד מהיסודות ואחד היעדים של המרכז הזה, כפי שציין היושב ראש תת-אלוף במילואים דוקטור צבי שטאוב. אז מאז מדי פעם בפעם אני מתבקש לדבר בנושא הזה, אבל אני לא מתיימר להיות מומחה לא למשפחה המורחבת של נילי, ואני לא אוסיף שום פרטים על דברי קודמי בנושא הזה, וגם לא הבאתי צילומים, אבל אני כן אתייחס לשמו של שמואל אהרונסון, שנאמר עליו שהוא נעלם, הוא לא נעלם כלל, על כל פנים לא בעיני המודיעין הבריטי, ואני אגיד משהו על זה. אני רוצה קודם כל לומר שכיום, כשאנחנו מדברים על הנושא 100 שנה לאחרי, ההיסטוריונים הם החכמים הכי גדולים לגבי מה שקרה, כי הם יודעים גם מתוך הדברים הכתובים, דברים שלא ידעו אנשים שפעלו באותה תקופה, ולכן לא יכלו להעריך אל נכון לפעמים את מעשיהם וגם לא את סיכויי הצלחתם. אני מאוד מחשיב את ההיסטוריה, אני בין היתר אבונותיי, אני היושב ראש כיום של המרכז שזר של היסטוריה של עם ישראל, כבר 8.5 שנים, ואני מסתובב בין היסטוריונים, ואני יכול להעיד עליהם שהם מן הטובים בעולם, אבל גם הם רק מומחים לעבר ולא להווה בדרך כלל. וכשהם עוסקים אליה בהווה, אני לא חושב שיש להם במיוחד יתרון יחסי על פני אחרים שחווים את התקופה. אני אומר זאת משום שאת מה שעשו נילי לא צריך להעריך על סמך הידיעה הרטרוספקטיבית, אלא על סמך מה היה המצב אז כשהם פעלו, ואיך הם הבינו את מה שקורה ומה שעלול לקרות, ואיזה אחריות הם לקחו על עצמם כאשר הם החליטו קבוצה קטנה למעשה לסכן את כל סיכויי העם היהודי לשוב למולדתו ולכונן בה את עצמאות ישראל. והם קיבלו החלטה בלי להיזקק לבחירות כלליות, לדעת מה רצון הקהל. הם גם לא ביקשו את חוות הדעת של ההנהגה המקומית של היהדות כאן. להפך, הם ידעו שהיהודים, הנהגי היהודים בארץ, ראו באיזשהו שיתוף פעולה עם הטורקים את הדרך שבה צריך לנהוג. והם החליטו קבוצה של 30-40 איש, כמה שהם לא היו, שהם יעשו את היפוכו של דבר, והם סיכנו את חייהם של 50,000 איש בפוטנציה שחיו פה בארץ. אני לא אומר שאת זה לגנותם, להפך, אני אומר את זה לכבודם, אבל היה והתוצאה הייתה אחרת, והיה והטורקים היו מנצחים במלחמה, ואין זה, עוד, לא היה ידוע אז באותה תקופה מי ינצח במלחמה, והיו כל מיני דברים שקרו תוך כדי המלחמה ששינו את פני יחסי הכוחות פה ושם, בין היתר המהפכה ברוסיה שהזכיר אותה פרופסור כהן, שהתאפשרה כתוצאה מפעולה בין היתר של המודיעין הגרמני במלחמת העולם הראשונה, אשר העבירה במחתרת ברכבת נעולה את לנין, מנהיג המהפכה, ברכבת נעולה לאורך, לרוחב אירופה מזרחה,
ואפשר לו להיכנס לרוסיה ולהוביל את המהפכה של 1917, אז כל הדברים האלה לא היו יהודיים. מה שהיה ידוע הוא שהטורקים שולטים בארץ, ואותו ג'מאל פאשה שהוזכר כאן היה דמות רבת כוח, אולי לא חכם במיוחד, אולי לא עד כדי כך חוזה את העתיד, אבל הוא גם העריך אנשים בארץ, ואחד האנשים שהוא העריך בארץ זה היה את אהרונסון, את אהרון אהרונסון, מייסד נילי, בין היתר בהיותו אגרונום, בין היתר משום תרם תרומה מכרעת להדברת מכת הארבה של התקופה ההיא. וזה דבר שג'מאל פאשה זכר היטב, וכתוצאה מזה נוצר קשר, קשר של הערכה של ג'מאל פאשה לראש נילי. ואם יש משהו שצריך ללמוד מהקטע הקטן הספציפי הזה, אל תרבה בזה בבקשה, אם יש משהו שצריך ללמוד מכך הוא, ואחד הלקחים מהפעילות של נילי, זה עד כמה שאפשר לשמור קשר הכי קרוב עם האויב, לא רק בשדה הקרב, אלא בקשרים אחרים עניפים, משום שהמערכה המודיעינית היא לא רק מערכה של איסוף ידיעות, היא גם מערכה של השפעה, ואני אגיע לזה בהמשך. וכדי להשפיע אתה צריך להיות בקשר ובמגע, ואהרון אהרונסון היה אלוף המגעים, כפי שעוד אגיד בשתי מילים בהמשך. הדבר השני שצריך ללמוד מפרשת נילי, היא, הייתי אומר, הכלל של הראש הגדול. אמרתי ראש גדול לקחת את כל גורל העם היהודי בעצם בארץ ישראל, ולקחת את זה על אחריותם. ואחד הדברים שהמודיעין למד לאורך השנים הוא להיות ראש גדול. לא ראש גדול רק בתחום של ייזום מבצעי, מודיעין כאלה, אלא גם מבחינה זאת לקחת אחריות. לקחת אחריות ולהסתכן ולדעת שאתה מסתכן ואינך יודע בוודאות מה תהיה התוצאה. מעולם במודיעין אינך יודע מה תהיה התוצאה. ובכל רגע מסוים אתה יודע שייתכן ויש איזה שהם דברים נסתרים שאינך יודע עליהם, וזה דבר שיכול להביא לתוצאה הרת אסון. נילי לא הייתה להם מערכת של מודיעין מול הטורקים ברמה המדינית העליונה. נילי הייתה נרדפת על ידי הטורקים. אבל נילי, כפי שאמרתי, ראש נילי היה במידה מסוימת יקיר של ג'מאל פאשה. אז חשבו על כך ותבינו מהו המנעד של היכולות בתחום המודיעין, ועד כמה בסופו של יום המודיעין איננו רק ההעזה, אלא גם יכולת המשחק. ואני חושב שיכולת המשחק ויכולת ההצגה, איך אתה מציג את עצמך, איך אתה מתנהל, היה דבר משמעותי במדרגה ראשונה. אם אני שואל את עצמי במה הצטיין אבשלום פיינברג מבחינה מודיעינית, מעבר לזה שהוא אסף ידיעות משמעותיות מאוד על הצבא הטורקי, שלפי עדות הבריטים עצמם, המודיעין הבריטי בספר שפורסם על ידי המודיעין הבריטי לפני 3-4 שנים, ומתוך מספר קטן של עמודים שמוקדשים לישראל וליהודים, יש 3 עמודים שלמים שמוקדשים לנילי, הרי זה העובדה שכאשר פיינברג הגיע לקהיר, הוא פגש סגן צעיר בשם לנרד וולי, והתפקיד היה של וולי לגייס את פיינברג, אני חושב שזה נגמר בגיוס הדדי. וולי אחר מכן המשיך בדרכו בקריירה שלו והפך סר לנרד וולי, והיה אחד מגדולי הארכיאולוגים של בריטניה בתקופה ההיא. והעובדה שבחור צעיר כאבשלום פיינברג, שהיה ללא ספק דמות מרשימה לא רק כלפי היהודים וגם היהודיות כפי שאנחנו יודעים, ואני אומר זה לזכותו. אגב, תמיד תמתי על השיר של 1,000 נשיקות, הוא נגמר בכך שבסוף נשיקה אחת חסרה. ואם תסתכלו טוב בשיר, אני מציע לכם לשאול את עצמכם, מהי הנשיקה החסרה?
ולא אגלה את זה עד ההרצאה הבאה. הדבר הנוסף שאני רוצה לומר על נילי הוא שהם הבינו שהעולם עומד להשתנות ושהם צריכים לקבל החלטה. והם השליחו את יהבם על הבריטים. זה לא היה מובן מאליו שההימור הזה יצליח. א', משום שהבריטים במלחמת העולם הראשונה שיחקו משחקים כפולים. למשל את חצי האי ערב הם הבטיחו במקביל לבית סעוד ולבית הבית ההשמי. ובריטים שונים ניהלו מסעים ומתנים והגיעו להסכמים אלה לתת את חצי האי סיני לבית ההשמי. ומקרה זה המלך חוסיין שהכרנו אותו היטב היה הופך להיות לשליט ערב הסעודית ולאו דווקא של עבר הירדן. ובית קבוצה שנייה שניהלו מסע ומתן ואשר הבטיחו את זה לבית סעוד שבסופו של זכו. לא היה בטוח כלל שממשלת בריטניה בסופו של דבר תיתן לנילי את מבוקשה ותבטיח את בסופו של דבר להקים בית יהודי בארץ ישראל. וכתוצאה מכך נילי לא סמכה רק על ההסתדרות הציונית כדי להשיג את מבוקשה. אלא נילי הקימה נציגות בלונדון, ובראש הנציגות הזאת עמד שמואל ארונסון. האיש נעלם, אז עכשיו אולי אני הצלחתי להוציא אותו מתהום הנשייה הערב. הוא היה נציג של נילי בלונדון, וקיים מגעים מדיניים עם הבריטים סביב המהלכים המדיניים שילכו והתפתחו, בנושא מה שכונה לאחר מכן הצהרת בלפור. ונילי קיבלה לידיה טיוטה של הצהרת בלפור במקביל להצהרה שנמסרה לידי דוקטור חיים ויצמן, שהיה אז נשיא ההסתדרות הציונית, וישב אז במנצ'סטר וסייע למאמץ המלחמתי של הבריטים ככימאי. והם העירו הערות גם. וההערות האלה היו חשובות. ובמקביל התנהל מסע ומתן בין שמואל ארונסון, שהבין היטב במה מדובר, ומצד שני, ויצמן, שלא יכול היה להתפנות לכל, וביקש והשיג את תמיכתו של הלורד רוטשילד, כדי שהלורד רוטשילד יפעיל גם את השפעתו וגם ייתן את שמו, ובכל זאת היה לורד בריטי הראשון היהודי, השני מהשושלת, אביו הוא ייסד השושלת, נתן רוטשילד, והוא היה האיש שניהל את המסע ומתן, והמומחיות של הלורד רוטשילד היה בתחום הזואולוגיה. הוא היה מומחה לזואולוגיה, במיוחד לציפורים. והוא נזכר וידוע בבריטניה כאיש היחיד שהצטלם על גבו של צב ענק, שהיה בגודל ענק, והוא התיישב על גבי הצב והצטלם על הצב הזה, והוא זכור לכך יותר מאשר ששמו מתנוסס כנמען של המכתב של הלורד בלפור לגבי מה שיתנו או לא ייתנו ליהודים בארץ ישראל. הסיבה שהבריטים ניהלו מסע ומתן עם נילי הייתה שהם רצו להמריץ את נילי לאסוף מה שיותר מודיעין, מה שיותר מהר. והם חשבו שאם הם ישתפו איתם בקשר זה, וישתפו אותם במטרה שלהם, הרי שבשופו של דבר ישיג הדבר את המטרה הבריטית, ומה שיקרה אחר כך, איך יטפלו בנושא הצהרת בלפור, זה לא היה בטוח כלל, והנושא עלה לדיון בממשלת בריטניה, ולשם בישיבה המחרת זומנו שני אנשים, האחת, גרטרוד בל, אישה, קצינת מודיעין רצינית ביותר, שעליה אי אפשר לדבר הערב, אבל בהזדמנות, אם אתם רוצים, אני מוכן לבוא לזיכרון לדבר על גרטרוד בל, למרות שלא היה קשר לזיכרון במיוחד. והשני היה לורנס איש הרב. ולורנס איש הרב הגיע לקבינט ותמך בהצהרת בלפור, וגרטרוד בל התנגדה.
וזה היה מצב שבו שני קציני מודיעין בריטיים מופיעים, אחד אומר א' והשני אומר ב', והייתה הצבעה, וברוב דעות בקבינט הבריטי אומצה הכרזת בלפור. אגב, השר היחידי היהודי בקבינט ששמו היה מונטגיו הצביע נגד הצהרת בלפור. חשיבותה של הצהרת בלפור לא הייתה בזה שהבריטים הבטיחו ליהודים בית לאומי בארץ ישראל. זה היה חשוב מבחינת איך להתנהל המנדט. אבל החשיבות של הצהרת בלפור הייתה שהיא נכללה במסמכים של ועידת סבר שסיימו את מלחמת העולם הראשונה. זה היה חלק מההסדרים המדיניים של העולם כולו שעסק בהסדר לאחר המלחמה, של הסדר העניינים של כל הבעיות התלויות ועומדות באירופה ובמקומות אחרים בעולם. והצהרת בלפור הוא חלק מההסכם הבינלאומי המחייב. וזה לא מעט הודות למאמץ של נילי, משום שכפי שאתם יודעים, אהרון אהרונסון היה חלק מהמשלחת של התנועה הציונית לוועידת ורסאי, הוועידה שסיימה את המלחמה, והוא נספה גם, כפי שאתם יודעים, בתאונת מטוס בדרכו מאנגליה חזרה לצרפת, להמשך השתתפותו במשלחת. אני רוצה לומר עוד דבר לגבי מה אנחנו למדנו מבחינת נילי. למדנו את החשיבות המכרעת של המודיעין בעיצוב המציאות הבינלאומית. ואני חושב שאחד הדברים הבולטים במאה השנים האחרונות הוא שהמודיעין ברגעים שונים, בצמתים שונים של ההיסטוריה, היה בעל משמעות אדירה בקביעת תוצאות של אירועים ותוצאות של אימותים לאורך מאה שנה. היום יש לנו כבר התפתחות חדשה שהמודיעין מבצע דברים נוספים, והוא משפיע על תוצאות בחירות, כמו בארצות הברית. ואני לא אומר את זה כהלצה. המאמצים שבוצעו על ידי רוסיה, מאמצי הסייבר ואחרים, אלה הן פעולות מודיעיניות אשר נועדו ושימשו להשפיע על תוצאות הבחירות, ואני חושב שהם השפיעו לא רע על תוצאות הבחירות מבחינת אלה שהשתמשו בהם. ומבחינה זאת, אם אתם רוצים, אני לא חושב שהקגב הוא הנכד של נילי מבחינת השימוש במודיעין. לא, אני לא אומר זאת. מה שאני אומר הוא שאני חושב שאחד הדברים שהיהודים הבינו כתוצאה מהפעילות של נילי הוא שהמודיעין איננו רק לאסוף ידיעות, אלא להשתמש בידיעות. השימוש בידיעות, איך משתמשים במידע בדרך הנכונה. אני רוצה לסיים את דבריי הקצרים. אני עובר את הזמן שלי בשלוש דקות, אבל התחלתי גם באיחור, אבל בסך הכל, איך אומרים, יצאתם יותר בזול ממה שהיה צריך, מתוכנן כתחילה. אני היחיד שמקצר הערב. אני מבקש לקבל על זה ציון לשבח. אני רוצה לומר עוד דבר אחד מסיים שאני חושב שהוא משמעותי בכל ההקשר הזה. אני חושב שהנכונות של נילי, של אנשי נילי, להבין שהם עוסקים בדברים מאוד קשים שעלולים להביא בסופו של דבר לאובדן חיים, הוא נושא שהוא חדור עמוק בתוך מערכת המודיעין הישראלית לכל אורך שנות קיומה.
ואני חושב שהמופת של נילי, לא שבאופן ישיר כל יום אנשים שעוסקים בנושאים הללו, גם בשירות הביטחון הכללי, וגם במוסד, וגם במערכת המודיעין של צהל, לא שכל יום קמים בבוקר, כפי שקוראים את קריאת שמע, קוראים פרק בנילי, לא. אני לא אומר זאת, אבל אני אומר שבעומק של הדברים, אחד הדברים שנילי הוכיחו הוא, שיש שכר לפעולה, ולכן נכון שאדם, כשהוא הולך למשימה ידע, חלק גדול מהמשימות, לא כולם, שאולי הוא לא יחזור. וזה לא דבר מובן מאליו. משום שמה שקרה בתולדות העם היהודי באלפיים השנים, לא שלא היו לנו אנשים שמתו על קידוש השם. למרבה הצער היו לנו המונים שמתו על קידוש השם, ואני לא חלילה פוגע בזכותם או בזכויותיהם. אבל הנכונות של יהודים, כיהודים, למען מטרה יהודית, יהודית, להסתכן, ולסכן אחרים גם, לקחת את האחריות, להסתכן ולסכן, זה דבר שהוא, אני חושב, אחד הדברים שנכון ללמוד מנילי. למרות שבסופו של דבר מספר האנשים, כפי שצוין הערב מנילי, היו ארבעה, על כולם בסופו של דבר היו דמויות מופת. והפיקוד על נילי, הפיקוד של ארונסון על נילי, והדרך שבה ארונסון התנהל, והדרך שבה ראו אותו והתייחסו אליו, התייחסו אליו כראש מדינה בדרך. זאת עובדה. וגם דוקטור ויצמן ידע שבסופו של דבר, כדי להשיג את המטרה, נכון לשלב אותו במאמץ ולא להדיר אותו. וזאת גם לזכותו. אז בנימה חיובית זו של אחדות ישראל, ערב טוב. מכובדיי, תודה לאפרים הלוי. לסיומו של ערב נצפה בסרט בן 5 דקות, סוד הדקל במדבר, על פי הספר שהפיקו במשותף עיריית חדרה, רשת הספריות העירונית של העיר, מוזיאון החאן,